קודם כל, מי שלא מכיר אותי, אני אורן לוי. אני רוצה להיות במאי סרטים. נולדתי בגואטמלה. זאת אחותי המעצבנת, וגם אותה הביאו מגואטמלה. זה פנימיה. ילדים בעיות נפשיות. אורן היה בסך הכל בין 6.5-7, והוא כבר היה על טיפול תרופתי פסיכיאטרי. הגדיר אותי בכל מיני הגדרות מטומטמות. אפילפסיה מוחית, דיסלקציה. פולמי, פסיכוטי. קשה לי לקרוא מבטים. ובסוף אמרו שיש לי אספרגר. אתה מקשיב לי, אתה באמת מקשיב לי? למה העיניים שלך אדומות? אני כל הזמן חושבת שגם אנחנו עשינו נזק לאורן. She wants to see me? She wants to see you very much. Wow, in Guatemala. Well, you have been here before. It's not the first time. What a wonderful day. I want to take this trip to see myself that I can change. It is. Here I was supposed to grow. At 15, I was going to be a Guatemalan and I was already a father. אולי זה יותר טוב, אולי הייתי מתקדם פה. למה את בוכה? אני רוצה לצלם אותך כי את חשובה. אמא, למה את בוכה? קשה גם בשבילכם לבוא לפה? גם קשה, וגם מרגש. אבל לא רק בגלל הקושי. אני בן אדם רגיל, אני לא כל מה שאתם שמים עליי תוויות. אני לא בן אדם בעייתי. אני לא.